בוקר טוב. תודה רבה לכם על זה שהגעתם. אז שלום, שמי בן קץ, אני דוקטורנט לפסיכולוגיה קלינית באוניברסיטה העברית, חבר ועד בארגון שובל, עמית בתוכנית ROI של קרן שוסטרמן, ויזם ומנהל היום עיון הזה. תודה רבה שהגעתם ליום העיון, הכלה למעשה, היבטים אישיים ומשפחתיים בטיפול בלהט"בים דתיים. אני רוצה לפתוח עם שאלה. מדוע בכלל... אני יכול לדבר במיקרופון ממש קרוב? אני רוצה לפתוח עם שאלה. מדוע בכלל צריך יום עיון כזה? הרי קונפליקטים פנימיים הם אזור הנוחות שלנו. אנחנו יודעים כיצד להחזיק בדיאלקטיקה, לשהות בפרדוקסים פנימיים וליהנות מההתכתבות בין הארכיטיפים לצללים שקיימים בתוכנו. אנחנו מכירים היטב את המתח בין הרצון להיות אותנטי מול הרצון להשתלב בתוך החברה. מה נשתנה בקונפליקט הזה? לדעתי, אנחנו זקוקים ליום עיון הזה, מכיוון שהשיח הטיפולי דל ביותר כשמדובר על מפגש בין הזהות הדתית לזו הלהט"בית. למשל, כשאנו מחפשים חומרים על להט"בים דתיים, אנחנו נחשפים לרעיונות עם פוליטיקאים ועם ראשי קהילה, לטורי דעה, על תופעות חברתיות ולפסקי הלכה. כמובן, יש מקום לכל אחד מסגנונות השיח האלה, אבל עבורנו, אנשי טיפול, השיח הזה אינו יעיל ועלול אפילו לפגוע בעבודה שלנו, אם הוא יהיה בסיס של התייחסות שלנו למטופלינו. איננו מטפלים בתנועה חברתית, או בתופעה, או בבעיה הלכתית, אנחנו מטפלים בבן אדם שהגיע אלינו, וסביר להניח שאם הוא הגיע אלינו, אז הוא גם אדם הנמצא במצוקה. כאשר השיח סביב דת ולהט"ב הוא נחרץ מדי, צר מלהכיל ולא מספיק מקצועי, זה יוצר לפחות 4 סוגיות שיש לתת עליהן את הדעת, והמחשבה עליהן הובילה ליצירת היום עיון הזה. ראשית, המפגש בין דת ולהט"ב דורש רמה מסוימת של היכרות וידע שלא תמיד נגיש לנו. לרוב איננו מקבלים הכשרה שעוסקת במגדר ובמיניות, ובוודאי לא בהקשרם הדתי. כך שייתכן שנתקשה להיות קרובים לחוויה של המטופלים שלנו. אנו עלולים לחוש מבוכה כאשר מטופל ישתמש באותיות ובמילים שאיננו יודעים מה פירושן. מאידך, חוסר היכרות עם הקהילה הדתית ממנה מגיעה המטופלת שלנו, יכולה להוביל להנחות מוקדמות של המטפל, שאינן בהכרח משקפות את החוויה של המטופלת. שנית, מטופלים להט"בים דתיים יכולים לעורר בקרבנו תגובות ותחושות שאיננו רוצים לגעת בהן בעצמנו. לכל אחד מאיתנו מטען אישי על מהי אמונה, אינטימיות, משפחה וקהילה. בטיפול עם להט"בים דתיים, הנושאים הללו עולים בו בזמן ומתנגשים אחד עם השני. לפעמים אנחנו נחשפים לחומר טיפולי שלא רק מאתגר את הדעות האישיות שלנו, אלא אפילו מייצג סתירות פנימיות בתוכן. השיח הציבורי הנחרץ מדגיש תחרות פיקטיבית בין דת ולהט"ב ומחכה לראות מי מנצח. כשמטופלת לסבית דתייה אומרת לנו שעצם קיומה הוא סתירה עצמית, אני באמת תוהה לעצמי כמה מאיתנו, איפשהו בראש, מסכים איתה. שלישית, לפעמים אנחנו מתקשים לטפל במטופלים להט"בים דתיים בגלל שההבחנה שלנו לא מספיק מדויקת. כשמטופל ביסקסואל דתי מגיע אלינו לטיפול, אנחנו נוטים להמשיג את הבעיה שלו כמושפעת מכך שהוא נמצא בקבוצת סיכון בשל היותו להט"ב. אבל זה לא מדויק. הבחור הביסקסואל הדתי הוא נברא בצלם אלוהים. הוא נמצא בקבוצת סיכון בגלל שהוא בעל סטיגמה חברתית, והחוויה הפנימית שלו לא תואמת לערכים ולאמונה שעליהם הוא גדל. בשל כך, הבעיות שלו נובעות מהשדה החברתי, ולא מפגם קיומי בתוכו. על מנת להבין את המצוקה של המטופל שלנו, אנחנו חייבים להכיר את החינוך שהוא קיבל, ואת המשפחה והחברה שמהן הוא צמח. רביעית ואחרונה, לתחושתי, הרבה מאיתנו נמצאים פה, מרגישים שאנחנו מתמודדים עם השאלות האלה לבד. ייתכן כי יש יושבת פה, מטפלת מקהילה שמרנית שמרגישה שאם היא תאמר בקול רם שהיא תומכת בקהילה להט"בית,
זה יהיה יציאה מהארון ממש. או מנגד, מטפל שמרגיש כי יש לו תהיות על הנושא, שהחברה הליברלית שלנו לא מאפשרת לו לשאול, כלומר, אנחנו לא רק מרגישים שאין מענה לשאלות שלנו, או שאפילו אסור לשאול אותן, אלא שאנחנו גם כן צריכים להתמודד עם השאלות האלה לבד. כנגד ארבעת האתגרים הללו, פנינו את היום עיון הנוכחי. על מנת לענות על המחסור בידע מקצועי ומאורגן, בנינו את המושב הראשון, שיעניק מבוא לתחומי להט"ב ודת על ידי בעלי סמכות בנושא. כדי לגעת בקונפליקטים הפנימיים שעשויים לעלות בנו, במושב השני, בחרנו במרצים שישתפו אותנו בתובנות שלהם מהזווית הטיפולית, תוך נגיעה בקונפליקטים שהם בעצמם חווים במהלך העבודה שלהם עם הנושא הזה. כדי להבין יותר את סביבתו של המטופל הלהט"ב הדתי, במושב השלישי נשמע הרצאה על טיפול משפחתי חדשני הממוקד בקשר הבין-אישי, יחד עם הצגת מקרה להמחשה. לבסוף, כנגד הבדידות והחוסר היכרות אשר רבים מאיתנו חשים סביב הנושא, יתקיים בהפסקות יריד של משאבים שינגיש שירותים וידע ארגוני. אתם מוזמנים ומוזמנות לנצל את ההפסקות ולגשת ולשוחח עם מי שעוסקים בתחום שנים רבות, וכן להתייעץ אחד עם השני על הנושא הזה, שכל כך קרוב ללבבות של כל כך הרבה ממנו. לפני שנתחיל, אני רק רוצה לספר כמה תודות. תודה רבה לפרופסור אוריה תשבי ולמכון זיגמונד פרויד של האוניברסיטה העברית בירושלים, על תמיכה ועל התייעצות במהלך הדרך ועל גישה למערכות האוניברסיטאיות שאפשרו לנו את היום הזה. תודה רבה להדס בניהו, מנכ"לית שובל, שעבדה על יום העיון הזה ימים כלילות ולקחה חלק מהותי בבניית התוכנית, בפרסום ובגיוס משתתפי היריד משאבים. בנוסף, האירוע הזה מתקיים הודות לתוכנית הגראסרוטס של קרן שוסטרמן. תודה רבה לרחל אליאסיאן, דיקנית המשנה בפקולטה למדעי הרוח, על תמיכתה הנדרשת כדי לארח את היום עיון באולם המהמם הזה. ותודה לכל הצוות התומך באוניברסיטה שדאג להכל, החל מרישום ועבור לחנייה ולהזמנת הקייטרינג וניקיון. תודה ליפעה בנדל, שעיצבה במסירות את כל החומרים, ולדר הלוי על הפרסום בפייסבוק. תודה מיוחדת לצוות ההפקה של היום, גידי אבירם, הדר נפתלוביץ', שמעון דדיה, עידו קורן, דן זקס, אור אליאסיאן ויפתח דגני, שעוזרים לנו להפיק את היום העיון הזה, וכל בהתנדבות. ובעיקר, תודה רבה לכם ולכן בקהל. לא לבד מפתחים שיח טיפולי ולא לבד בונים קהילה של עמיתים המעוניינים בתחום של דת ולהט"ב. במהלך החודשים האלה זכיתי להתכתב עם הרבה מכן ולהחליף מילים של עידוד והתרגשות לקראת הכנס. אני מעריך מאוד שבאתם ומקווה מאוד שהיום הזה יהיה יום מהנה, מאתגר ומלמד עבור כולנו. תודה רבה.